זה כבוד גדול בשבילי להיות פה היום יחד איתכם, ואני באמת, יש הרבה תודות, אבל רק כמה אני רוצה לומר. אחד, לשייח נאזק איוב שדיבר פה, ולשייח מואפק טריף שלא יכול להיות פה, אבל יש לנו כבוד גדול מאוד אליו. קופתן חלבי, אתה, פגשתי אותך, קופתן, בוושינגטון, וראיתי איך שם אתה מביא את הבשורה של העדה הדרוזית ושל החייל הדרוזי ושל הצעירים הדרוזים לאנשים בארצות הברית, בכל מקום, וגורם להם לפתוח את הלב ואת הראש, ולפעמים גם לפתוח את הכיס ולעזור. וכל הכבוד לך למה שאתה עושה, וכל הכבוד לזה שהרמת את הערב הזה, סחתיין. ולחבר הכנסת אכרם חסון, ידידי הטוב בכנסת, שעושה עבודה יוצאת מן הכלל בשביל העדה ובכלל, ולשי המועצות תת-אלוף מעדנה חצבני ותת-אלוף עמל אסד, כל הכבוד לכם על ההובלה שלכם. ואני רוצה לומר שאני מגולני, אני אוהב גולני, ובצוק איתן לעדה הדרוזית ולמפקדים ולחיילים היה חלק מאוד גדול לתת לנו, כולנו בישראל, תחושה של ביטחון. ואני לא אשכח איך הגעתי לחפ"ק הקדמי של גולני וראיתי את רסן אליאן, מח"ט גולני, שעמד שם בראש, וזה היה רגעים קשים. הימים הראשונים של המלחמה היו קשים. חברים שלנו, חבר'ה צעירים, נהרגו, נפגעו, ובאותו הרגע, לפעמים ברגע הקשה, אתה צריך שיעמוד מפקד, גם אם הוא פצוע, וייתן קריאה שממשיכים קדימה כדי לתת לכל אחת וכל אחד מאיתנו את הביטחון. והוא נתן לנו את הביטחון לא רק לאנשים שהיו בחזית, אלא גם על הרבה אנשים שהיו מאחור בבית ורצו לדעת מה קורה. זו הייתה אולי המערכה, לא קראו לזה מלחמה, אבל הארוכה ביותר שהייתה בישראל אי פעם, והיה כל כך חשוב הכוח שהוא נתן לנו. רבותיי, אני בכנסת מוביל את השדולה של הצפון בפיתוח כלכלי, ואני רואה לא רק את הגבורה של העדה הדרוזית ואת מה שצריך להודות לה, אלא אני רואה גם מה הגיע הזמן שהחבר'ה הצעירים הדרוזים יקבלו בחזרה מהמדינה. מכיוון שזה בסדר, זה טוב, זה כבוד גדול לכולנו על מה שאנשים נותנים, אבל אנשים שגומרים את הצבא רוצים את ההשכלה, רוצים את מקומות העבודה גם בצפון, גם בכפרים, גם בערים. נשים רוצות את מקומות העבודה שיהיה קרוב לבית שלהם, עם כל הכישרון שלהם, אחרי ההשכלה שהם מקבלים ואחרי שהמשפחה משקיעה כל כך הרבה כסף לתת את ההשכלה לילדים שלהם. הרבה מאוד אנשים אומרים, אוי כמה קשה לאנשים, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. מעולם לא היה כל כך הרבה כישרון של החבר'ה הצעירים הדרוזים כמו שאנחנו רואים היום במדינה. מגיע גם להם סיכוי כמו לחבר'ה הצעירים בהרצלי הפיתוח, כמו לחבר'ה הצעירים בקן קיסריה. מגיע להם שהמדינה תיתן להם סיכוי, כי מי שבאמת מוצלח יצליח, אולי ייסע לתל אביב, אולי לניו יורק, יצליח. אבל מה החוכמה? איפה המשמעות של הבן אדם, של המשפחה, שבן אדם מקבל את האפשרות להצליח במקום שממנו הוא בא? אני ירושלמי, בניתי בירושלים בזמן האינתיפאדה יותר חברות מבכל מקום בארץ, ובבאר שבע,
ואני גאה כי הצלחתי במקום שבו ההורים שלי גידלו אותי, נתנו לי את ההזדמנות שלי, גם אם לא באתי עם משפחה, עם כסף, זה לא משנה. נותנים לך חינוך, נותנים לך קהילה, נותנים לך את הלב, נותנים לך את ההבנה של מה זה להקריב בשביל, בשביל המדינה, ובסוף אנשים צעירים רוצים את ההזדמנות שלהם להצליח, להתפרנס בכבוד ולהוביל את המדינה הזאת לשלב הבא שלה, בלי שום קשר לימין ושמאל, כמדינת ישראל רוצה להתפתח עם הצעירים שלה, גם של העדה הדרוזית, ולפסוע קדימה, ואנחנו ניתן להם את ההזדמנות. תודה לכם שהזמנתם אותנו, כל הכבוד לכם. אני מצדיע לכם על מה שאתם עושים בשביל המדינה, ואני מקווה שבמעט שאני יכול לעשות בכנסת ובקרוב בממשלה, אנחנו נצעיד את עם ישראל, את העדה הדרוזית, את מדינת ישראל קדימה. אמן. תודה.